ערב טוב לכולם, אנחנו שמחים שאתם איתנו ונעבור ביחד כשעה וחצי סיור וירטואלי שיספר את ההיסטוריה של יפה עם נגיעה לקשר בין יפה לבין עזה, שתי ערים פלסטיניות חשובות עד 48. כאשר הסיפור של יפה והסיפור של עזה קשורים אחד בשני, שזורים אחד בשני כחלק מהנכבה המתמשכת. אז מן הסתם, כיוון שהדגש של זוכרות ושל המפגש הזה הוא על הנכבה בתחילתה, אז רוב הסיפור ורוב המידע יהיה על העיר יפה, ההיסטוריה שלה והגירוש שלה והעקירה של התושבים שלה והפיכתם לפליטים עד עצם היום הזה, כאשר חלקם הגיעו לעזה והם חלק מהקורבנות שנטבחים ונרדפים בימים אלה ממש במחנות הפליטים בעזה. אז יפה ממוקמת על המפה הפלסטינית על חוף הים במרחק של כ-90 קילומטר צפונית לעזה, דרך אגב 90 קילומטר פחות דרומית לחיפה, אז היא כזה עיר מרכזית במרכז החוף הפלסטיני עד 1948. יפה הייתה העיר הגדולה ביותר בפלסטין, היא גם נחשבה כהבירה הממשית של פלסטין מבחינה תרבותית, מבחינה כלכלית, מבחינת מספר תושבים. אנחנו מדברים על יותר מ-70 אלף תושבים פלסטינים שגרו בתוך העיר יפה עצמה, בנוסף לכ-50 אלף תושבים שהיו בכפרים וביישובים מסביב לעיר יפה, שגם הם נכבשו ב-48 וכל התושבים שלהם גורשו, לא נשאר אף כפר ואף יישוב פלסטיני מסביב ליפה, ותכף אנחנו נזכיר חלק מהם כי הם נמצאים מתחת לעיר תל אביב. המפה של יפה והשכונות שלה כפי שהם מופיעים כאן בסוג של מפה מנטלית ומקצועית, שהמפה נמצאת באחד הספרים שנכתבו על ההיסטוריה של יפה, על ידי היסטוריון פליט של יפה, עדי בקליובי, והמפה מראה את השכונות של העיר יפה כפי שהיו מסודרות מסביב לעיר העתיקה של יפה לפני 48, והקצה הימני של התמונה הוא בעצם הקצה הצפוני של העיר יפה. השכונה הצפונית ביותר היא שכונת מנשיה, אחת השכונות הגדולות והמסודרות של העיר. היא עדיין מוכרת בסלנגים הישראלים כיוון שהיא הפכה למקום מתויר, ותכף נספר על כך. בהמשך למנשיה, לכיוון העיר העתיקה של יפה, יש עוד שכונות יותר קטנות, כמו שכונת הרשד, היא בהמשך של מנשיה על החוף, שכונת אלבריה, סמוך מאוד לעיר העתיקה, ומזרחית לעיר העתיקה, אחת השכונות היפהפיות של יפה שנקראה שכונת הנוזהה. הנוזהה מילולית זה פיקניק, אבל כמובן השם מתייחס לשכונה כאחת השכונות של הבילוי ושל הקניות ושל הסדרה המרכזית שהייתה צפופה בחנויות ובתי קפה ובתי קולנוע, היא סדרת הנוזהה, או בשם יותר מאוחר סדרות ג'מאל פאשה, או בשמה היותר מאוחר בתקופה הבריטית, קינג ג'ורג', רחוב קינג ג'ורג', כיום היא שדרות ירושלים. דרומית לעיר העתיקה,
שכונה ותיקה יחסית לעיר יפה המודרנית. כל השכונות האלה מלבד העיר העתיקה דרך אגב נחשבות כיפה החדשה, יפה המודרנית שנבנתה מחוץ לחומות החל ב-1860 והלאה. עד 1860 היה אסור לבנות שכונות מחוץ לערים מוקפות חומות על פי החוק העות'מאני. כאשר החוק בוטל אז העיר התפתחה לשכונות האלה שאנחנו מזכירים. אז שכונת עג'מי דרומית לעיר העתיקה, גם היא מגיעה עד לחוף, בין חוף הים לבין שכונת הנוזהה לבין שכונת היום רחוב יפת שהוא רחוב עג'מי או רחוב אל-חלווי שהיה הגבול המזרחי של שכונת עג'מי, ובקצה הדרומי של העיר שכונה שנקראת שכונת ג'בליה. השם ג'בליה כשלעצמו שם מעניין, אמנם ג'בליה מילולית הוא הררי, מהמשמעות של המילה הררי, אבל אין ספק שיש דמיון רב בין השם של השכונה ג'בליה לעוד מקום בעזה שהיה כפר שנקרא ג'באליה, אזור בעזה שנקרא ג'באליה, ואחרי 48 נבנה בתוך האזור הזה גם מחנה פליטים, הידוע מחנה פליטים ג'באליה בצפון רצועת עזה. כך ששני השמות האלה כבר קיימים מלפני 48 במשך עשרות שנים, והן בהחלט שני השמות האלה מלמדים על הקשר שהיה קיים בין יפה לבין עזה. ואכן היו משפחות שהגיעו מעזה כדי לגור ביפה מסיבות שונות, זה יכול להיות מסחר, זה יכול להיות לימודים, זה יכול להיות סתם כי לעבור עיר. כמובן שהייתה גם הגירה הפוכה מיפה למקומות אחרים, יכול להיות שגם אפילו לעזה, והתנועה הזאת והתנודה הזאת בין הערים הפלסטיניות הייתה דבר טבעי כמו שמתרחש בכל מקום. היום אפשר להסתכל סביבנו ולראות אנשים שעוברים דירה מעיר לעיר, ממקום למקום. ככה היה גם בחברה הפלסטינית, בעיקר בין הערים הגדולות. זו תופעה שמאפיינת ערים, חיים עירוניים ופחות חיים כפריים. ככה שהערים המרכזיות יפה, עזה, חיפה, עכה, ספד, ירושלים, القدس, ביר السبع, ביר שבע, ביסן, טבריה, טבריה. הערים האלה בהחלט אפשר לראות משפחות שעוזבות אותן ומשפחות שמצטרפות אליהן בשלבים מסוימים של החיים של העיר. השכונות האלה הן השכונות הערביות הפלסטיניות של העיר יפה, אבל יפה כלילה עד 48, סליחה, עד תחילת המנדט הבריטי, שכונות יהודיות. אם שכונת מנשיה שנתחיל את הסיור איתה תכף נבנתה ב-1870 בערך, 1890 בערך, היו שכונות יהודיות סמוכות לשכונת מנשיה, כמו השכונות שאנחנו מכירים אותן היום בשמות נווה שלום, כרם תימנים, נווה צדק, ואלה נבנו גם הן בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20. והיו חלק מהשטח המוניציפלי של העיר יפה. ב-1906 הגיעה קבוצה של יהודים שהתחילו לבנות שכונה חדשה שנקראה אחוזת בית, שהיא הבסיס של תל אביב. אחוזת בית נבנתה, השורשים של תל אביב בעצם, דבר די חדש בהיסטוריה הפלסטינית הארוכה, נבנתה תחילה כשכונה של יפה. ואף היא המשיכה לחיות כמה שנים טובות כשכונה של יפה, עד שבמהלך המנדט הבריטי התושבים היהודים של אחוזת בית ביקשו להתנתק מיפה ולהקים עיר יהודית עברית עצמאית מנותקת מיפה. ואכן זה קרה והתרחש בתחילת שנות ה-20 ולא לפני כן. אז יפה שיכולה להיות בהחלט השיקוף של החיים העירוניים הפלסטינים, נציין ש-35% מהעם הפלסטיני חי חיים עירוניים, חי בתוך עיר,
בניגוד לדימוי שבדרך כלל מייחסים לפלסטינים, שכולם פלאחים, כולם כפריים, כולם אולי אפילו בז'רגון הציוני ירחיקו לכת ויגידו שכולם שבטים וכולם חמולות, וכדי להראות שלא היה כאן, לא הייתה כאן חברה מאורגנת, מסודרת, שיש לה בסיס או עוגן תרבותי שהתבטא בדרך כלל בערים הגדולות. כמובן זו תופעה סוציולוגית מוכרת, שהערים הגדולות הן שמחזיקות את הגיבוש הקולקטיבי, את הזהות הקולקטיבית, מכל מיני בחינות ורבדים של החיים, תרבותיים, כלכליים, דמוגרפיים וכו'. אז יפה מהבחינה הזאת הייתה די מפותחת, דומה לערים חשובות אחרות במזרח התיכון או במרחב הערבי. במקביל מתפתחת לא פחות מביירות ואלכסנדריה וערים אחרות באזור. הבניין שאנחנו רואים כאן הוא בניין קולנוע או תיאטרון אל-חמרה בערבית, אל-חמרה האדומה, כאשר השם המשובש בלועזית ובעברית הוא אל-המרה. היום הבניין הזה עדיין קיים בשדרות ירושלים, מסביבות מספר 30 או משהו, ומשמש כמרכז לכת הסינתולוגית. בתמונה הזו שאנחנו רואים בשנת 35, רואים על הגג של התיאטרון את דגל פלסטין, ובמרכז החזית פרסומת לסרט מצרי. אני מזהה שם את השחקן אנואר וג'די, אחד השחקנים הוותיקים המפורסמים במצרים, שהסרט שלו יוקרן או מוקרן באולם של התיאטרון. בתיאטרון עצמו התקיימו גם אירועים אחרים, לא רק הקרנת סרטים, מופעי מוזיקה כאלה, מקומיים ומקצועיים יותר, כמו ההופעות של אום כולתום, שעשתה או חנכה שירים חדשים שלה בסבב מופעים בכל מיני ערים בעולם הערבי, ופלסטין הייתה אחד היעדים של אום כולתום, וגם של מוזיקאים אחרים, עבד אל-והאב, עבד אל-מוטלב, עבד אל-חלים, כל הזמרים, אסמהן, כל הזמרים המפורסמים שהיו ידועים באותה תקופה בשנות ה-40, בשנות ה-30, הגיעו גם ליפה וגם לערים פלסטיניות אחרות. אז פה אנחנו רואים בהזמנה הזאת למעלה את התמונה של אום כולתום, ומסופר שם שבחמישי בשישי למאי 1935 היא תופיע דווקא בתיאטרון אופרה מוגרבי, דבר שיכול לרמוז גם על היחסים בין פלסטינים ליהודים לפני 48, בתקופות מסוימות המתח עלה ואף היו עימותים והיו התכתשויות והייתה שפיכות דמים, וברוב הזמן היחסים היו סבירים כדרכו של דרכה של כל חברה שרוצה לחיות או רוצה להתפתח או רוצה לנהל את החיים החברתיים והכלכליים שלה, אז לא כל הזמן הם יכולים להילחם, ואכן היו תקופות שהיחסים בין יהודים ופלסטינים סבירים, ובתקופות מסוימות אפילו יחסים טובים. אנחנו יודעים גם על שיתופי פעולה במקומות שהיה אינטרס כלכלי, למשל בעניין הפרדסים, הייתה מועצה שנקראת מועצת הפרדסנים, שהיו בה נציגים גם בריטים וגם פלסטינים וגם יהודים, שניהלו את העניין הזה של הפרדסים ושל המסחר בתפוזים ביחד לפחות בשנות ה-40. בכפר שייח מואנס אנחנו יודעים על שיתוף פעולה כלכלי בין משפחת ביידס לשותף יהודי, שהיו שותפים בעסקים, בית קפה או בתי מלון וכו'. ביפה של שנות ה-40 היו לפחות 6 בתי קולנוע, כאשר אל-חמרה זה רק אחד מהם. היה גם סינמה רשיד, שפה אנחנו רואים את הפרסומת השנייה למטה, שגם היא מדברת על סרט, הפעם של סבאח, שחקנית לבנונית מצרית.
וגם סרט באנגלית, שומעים פה גם כותרת באנגלית של אחד הסרטים. אז שישה בתי קולנוע ביפו בשנות ה-40 זה בהחלט דבר שהוא מאוד מאוד מרשים. אני למדתי מסמי אבו שחאדי שעשה קצת מחקר על יפה, הוא אומר שביחס למספר התושבים של יפה, המושבים בבתי הקולנוע ביפה, ביחס למספר האוכלוסייה, היה יותר גדול ממספר המושבים בפריז באותה תקופה. כך נלמד על חיי התרבות ורמת חיי התרבות בעיר יפה. באותו תיאטרון על חמרה התקיימה תחרות ספורט. התחרות הזאת היא די מעניינת, כי לפי הכיתוב של הפרסומת היא התקיימה בשנת 1945 על במת תיאטרון אל-חמרה ביפו בין אלוף פלסטין באגרוף, אדיב אל-דוסוקי, ואלוף גרמניה, הורסט שדי, אם אני מבטא את השם שלו נכון. ומה שמעניין, בשורה למטה כתוב שהכסף שהקהל ישלם יתרם לפליטים בסוריה ובלבנון. אני לא זוכר את האירוע שהיה בסוריה ובלבנון באותה תקופה, אבל אני יכול להניח שאלה חלקם פליטים של מלחמת העולם השנייה שהגיעו לסוריה ולבנון באותה תקופה, והכסף שנאסף מהפלסטינים תושבי יפה נתרם לפליטים שהגיעו מאירופה ללבנון וסוריה. יפה הייתה עיר של חינוך, מספר גדול של בתי ספר, חלקם שייכים לכנסיות, חלקם בתי ספר ממלכתיים. זאת תמונה מבית ספר האורתודוקסי ביפה בשנת 38. ביפה נבנה בית החולים הפרטי הראשון בפלסטין בשנת 33, בנה אותו האדון שאנחנו רואים כאן בחדרו בתוך בית החולים, פואד דג'אני, דוקטור פואד דג'אני. ומצד שמאל זה המבנה של בית החולים, ומי שמכיר את יפה יכול לזהות את הבניין. הבניין עדיין קיים, והוא היום נחשב לבית חולים צהלון ברחוב צהלון ביפו. וכבר מתוך המידע הזה אנחנו גם יכולים ללמוד שהמשמעות של הנכבה היא לא רק גירוש של האנשים והרס של הרכוש שלהם והשתלטות על הרכוש שלהם, אלא גם שינוי הזהות של המקום שהיה שלהם במשך מאות שנים, ולעברת אותו ולייהד אותו, היו אלה מטרות מובהקות של מדינת ישראל. ודרך אגב, התהליך הזה לא פסח כמעט על אף מקום שמדינת ישראל השתלטה עליו ב-48, והוא ממשיך עד עצם היום הזה. כיוון שהייתה עיר מרכזית, אז השלטונות לדורותיהם דאגו לתחבורה, תחבורה ציבורית שתחבר את יפה עם מקומות אחרים, ערים בפלסטין וגם מעבר לפלסטין, עם המזרח התיכון ומקומות אחרים אפילו בעולם. אז יפה מבחינה הזאת נהנתה מתחנת הרכבת כמעט הראשונה בפלסטין, או תחנות הפרויקט של תחנות הרכבת, של מסילת הרכבת לתקופה העות'מאנית ב-1890 ומשהו. וזאת התחנה שידועה לאנשים שמכירים את יפה, תחנת מנשיה, בשכונת מנשיה, אותה שכונה שאנחנו תכף נספר עליה יותר. והמבנה עדיין קיים עד עצם היום הזה. כמובן התמונות האלה מתקופות שונות, למעלה מצד שמאל, זה עדיין ב-1905, בתקופה בשלהי התקופה העות'מאנית, ומצד ימין למטה התמונה מהתקופה הבריטית, רואים אנשים שמחכים לרכבת, ואכן הרכבת הייתה פעילה. בשלב הראשון הרכבת חיברה את יפה עם ירושלים. זה גם האוטובוס שנסע בין יפה לירושלים, אתם יכולים לראות את הכיתוב על הצד של האוטובוס, כתוב יפה על קודס, ובאנגלית ג'פה ג'רוזלם. ובמהלך השנים, כאשר התחילה בסוף התקופה העות'מאנית העיר להתרחב ולהתפתח,
כמו שאמרתי, משמעות הדבר היא יציאה מחומות העיר העתיקה ובניית שכונות חדשות שהזכרתי קודם. ואחד המרכזים החשובים ביותר שנבנו מחוץ לחומות העיר העתיקה הוא המרכז הזה שידוע לנו ככיכר השעון. זה בגלל, בזכות המגדל הזה שמכיל שעון בחלקו העליון, למרות שהמבנה הזה, המגדל, הוא לא הכי ותיק בין כל הבניינים שסביבו. המגדל נבנה ב-1906 בערך, בנייתו ארכה 4 שנים, אז אפשר להגיד בין 1900 ל-1906, כאשר הסולטן העות'מאני עבד אל חמיד השני חגג 25 שנים להיותו סולטן, להיותו בשלטון, והוא בנה 100 מגדלים כאלה באימפריה העות'מאנית, 7 מהם בפלסטין, 1 מהם כאן ביפה כמו שאתם רואים. מצד ימין לתמונה, מימין למגדל, אנחנו רואים פה בניין גבוה עם עמודים ענקיים, עם דגל עות'מאני על הגג. זהו בניין הסרייה החדש. החדש נבנה ב-1890 בערך. ואם יש חדש זה אומר שהיה ישן, אז תכף אנחנו גם נראה את הבניין הסרייה הישן. הסרייה הוא מקום מושבו של המושל העות'מאני של העיר יפה, גם משרדים וגם ניהול ענייני העיר מתוך המקום הזה. מצד שמאל לתמונה מול הסרייה יש עוד בניין עם קשתות, זהו בניין המסגד הגדול של יפה שנקרא מסגד אל-מחמודי, שעדיין קיים בעיר יפה, מחובר בקצה שלו, בקצה הרחוק, עם תחנת משטרה שנבנתה בתקופה העות'מאנית. היא תפקדה גם בתקופה הבריטית כתחנת משטרה, אפילו הישראלים השתמשו בה כתחנת משטרה עד שנות ה-80, עד שהנכס הזה נמכר לחברת השקעות שבנתה ועשתה מבית המעצר ומתחנת המשטרה בית מלון, היום בית מלון סיטאי בכיכר השעון ביפה. אם תשימו לב ככה על ברחוב, יש פה מסילת רכבת צרה, אנחנו נתייחס אליה תכף, חלק גם מהדברים שהיו קיימים בעיר ביפה. כלכלה, מרכז כלכלי הייתה יפו, וזה בניין מפואר, בניין מרשים מאוד, תזכרו אותו כי אנחנו נתייחס אליו יותר מאוחר. הבניין הזה אני אגיד עכשיו לא קיים. זהו בניין בנק ברקליס, שירש נדמה לי את הבנק העות'מאני, זו התמונה מהתקופה הבריטית, הוא היה בסמוך לסרייה, הקיר מצד ימין, אם אתם רואים איזה קיר גבוה, זה הקיר של בניין הסרייה. אז הוא היה קרוב לכיכר השעון, למגדל השעון, לתחנת המשטרה וכו'. שדרות ירושלים היום, שהיו שדרות הנוזהה או קינג ג'ורג' בימים האחרונים של המנדט הבריטי. השדרה הייתה מלאה בגינות קטנות כאלה שהפרידו בין המסלולים של הרחוב, וכאן אנחנו רואים את בניין העירייה של יפה בתקופה הבריטית. העירייה כמובן ש בוטלה והתבטלה בסוף 47, תחילת 48. ראש העיר האחרון של יפה, יוסף הייקל, שניסה עד הרגע האחרון לנהל מסע ומתן עם ההגנה ועם הבריטים כדי להציל את העיר יפה, דבר שלא עלה בגורלו, ובתחילת ינואר הוא בעצמו, בתחילת 48 בינואר, הוא בעצמו נאלץ לעזוב את העיר כמו אלפים רבים של העיר. המיקום, אתם יכולים לזהות מי שמכיר את הסדרה, זה המבנה של העירייה, ובהמשך אתם יכולים לראות את תיאטרון אלחמרה שראינו קודם, המגדל הלבן הגבוה מאחורי בניין העירייה. אז הם נמצאים, שני הבניינים האלה נמצאים באותה שורה בשדרות ירושלים, ושניהם קיימים עד עצם היום הזה. למרות היות העיר, הייתה גם עיר עם חקלאות מאוד מפותחת,
היו שטחים נרחבים מאוד לעיר יפה, לתושבי יפה, שגידלו בהן בעיקר תפוזים, אותו תפוז מפורסם עם האייקון המסחרי שנקרא ג'אפה אורנג', דבר שהתחיל להתפתח בסוף המאה ה-18, התפתח מאוד במהלך המאה ה-19, וכמובן עד הקמתה של מדינת ישראל, שהשתלטה גם על הפרדסים האלה, והשתלטה לא רק על הפרדסים, אלא גם על האייקון, על השם המסחרי של התפוזים, תפוזי יפה. אז הם קדמו למדינת ישראל בהרבה שנים, והם קדמו לתנועה הציונית, וזה בהחלט אחד הסמלים של העיר יפה. לידיעת האנשים אולי שלא גרים בישראל ומאזינים לנו, אם אתם קונים כיום ג'אפה אורנג'ז, אין יותר תפוזים ביפה, אתם קונים רק את השם ולא את התפוזים עצמם. כל השדות וכל הפרדסים בעצם חוסלו מסביב לעיר יפה. הייתה גם תעשייה ביפה. מתוך המודעות האלה בעיתונות הפלסטינית של יפה אנחנו רואים גם פרסומות של מפעלים שיצרו חלקים לחקלאות, חלקים למפעלים, אפילו חלקי חילוף לאוטובוסים. אז בהחלט תושבי יפו שזוכרים את העיר יכולים לספר עליה כעיר שהיה בה הכל. הייתה ממש עיר שיכלה להתנהל בפני עצמה, והתושבים נהנו כמובן גם מבחינה כלכלית בזכות כל האלמנטים האלה שקיימים בעיר. בנוסף לכל זה, כמובן היא עיר נמל, אחד הנמלים העתיקים והוותיקים בהיסטוריה. מפה אנחנו רואים מהים נוף אל העיר העתיקה ביפה. מבצפץ כאן המגדל של כנסיית סנט פיטר במרכז העיר העתיקה, תכף גם נגיע אליה. ופה אתם רואים סוג של גשר שמעמיס סחורה על סירות קטנות, ואתם רואים את הספינות הגדולות עוגנות רחוק מהחוף באמצע הים. זה היה אחד האפיונים של נמל יפה, כי השטח, כי האזור הזה מהספינות האלה עד החוף היה שטח רדוד, המים היו, תערת הים הייתה נמוכה, הייתה גבוהה, כאילו העובי של המים לא היה מספיק גבוה כדי שהספינות הגדולות יעגינו בנמל, ולכן העבירו את הסחורה בסירות קטנות אל הספינות הגדולות. בדרך כלל רוב הסחורה שהייתה מעומסת הן ארגזי תפוזים, אז פה יש דוגמה של ארגזי תפוזים. דרך אגב, התפוזים, מסביב לתפוזים התפתחה תעשייה ענפה בעיר יפה שפרניסה אלפי אנשים בתוך העיר, חלקם סבלים, חלקם בעלי סירות, חלקם יצרו ארגזים, חלקם יצרו את המפיות העדינות והיפות שעטפו בהן את התפוזים המובחרים. כמו שאתם רואים בתמונה מצד שמאל, פועלים יושבים ועוטפים כל תפוז אחד אחד בנייר עדין ודק, נראה כמו נייר משי. אלה פרסומות נוספות של חברות נוספות. מפעל טקסטיל שנקרא Palestine Syrian Textile Company, לא רחוק מהנמל של יפה. והתפתחה גם מחוץ לחומות העיר העתיקה, התפתחו רחובות של מסחר, של משרדים, של בתי מלון, דירות להשכרה וחדרים להשכרה, דבר שמשך אנשי עסקים אפילו מחוץ לפלסטין, כמו האדון שאתם רואים כאן, הוא איסקנדר עווד שהגיע מלבנון, ואיש נוסף שנקרא בוסטרוס, גם הוא איש עסקים שהגיע מלבנון, ושניהם יחד בנו רחוב שלם. מי שמזהה את התמונה הזאת, היא תמונה מרחוב שהיום נקרא רחוב רזיאלי ביפה, לא רחוק מכיכר השעון.
כל הבניינים האלה שאנחנו רואים משני צידי הרחוב נבנו על ידי אנשי עסקים, רובם על ידי אסקנדר עווד ונג'יב בוסטרוס. ואם תלכו היום, עדיין יש מבנים, זאת אומרת, המבנים שאתם רואים מצד ימין עדיין קיימים עד היום, מול הבניינים האלה, על קירות של שני בתים, אתם יכולים לראות כמו, סליחה, השלט הזה שמצד ימין למעלה בתמונה, כתוב בערבית סוק אסקנדר עווד, ובלטינית כתוב הורד סטריט. אז הרחוב הזה נקרא בחצי ממנו רחוב עווד, או בשם הלטיני שהוא נתן לעצמו הווארד, זה אותו אדם. ומצד שמאל אתם יכולים לראות שלט נוסף שכתוב עליו נג'יב בוסטרוס 1888. שני השלטים האלה עדיין קיימים עד היום, זאת אומרת מזלנו אנשים עוד לא תלשו אותם, העירייה עוד לא תלשה אותם ולא מחקה אותם, הם עדיין קיימים, אפשר לזהות אותם. ואף יש בניין שיש עליו קשת, אבן בצורת קשת שנחרטה עליה כמה מילים יפות, ככה שירה בערבית, שמשבחות את אדון בוסטרוס שבנה את המבנה, את המבנה הזה. אז ברחוב הזה היו חנויות מגוונות מכל מיני, והנה באחד העיתונים הפלסטינים אנחנו רואים פרסומת לחנות שנקראת אל-כף אל-אחמר, הכף האדומה, שמוכרת דברי יופי וקישוטים לקלות, לנשים ולקלות. וכמובן כל התעשייה הזאת וכל הפרסומים האלה והיותה העיר החשובה התפתחה במקביל העיתונות הפלסטינית לצד התרבות הפלסטינית בתחומים אחרים, משחק, תיאטרון, קולנוע. צוות הקולנוע הראשון שהתפתח בפלסטין התחיל ביפה. עיתונות התפתחה מאוד. שני עיתונים מאוד מאוד מפורסמים שהמשיכו ככה לצאת לאור עד סוף 47, עיתון פלסטין שאנחנו רואים פה בתמונה, הבחור החמוד הזה מחלק ומוכר עיתון פלסטין ביפה לפני 48, ועיתון אחר שנקרא הדיפע, המשמעות של המילה הדיפע, ההגנה, זה יכול לבלבל, אבל כן, הדיפע היה העיתון השני. באותה תקופה, בשנות ה-40, היו כשבעה עיתונים שהודפסו כל יום ביפה וחולקו לכל מיני מקומות ברחבי פלסטין. דבר שהוא בהחלט מרשים למצוא בעיר אחת שבעה עיתונים שיוצאים לאור כל יום. מן הסתם בעיר כזאת יתפתחו גם חיי תרבות מתאימים לה, מתאימים לאופי של המשפחות העשירות בתוך העיר. היה סוג של מנהג של מסיבות משפחתיות בבתים שונים, בבתים של האנשים העשירים. אנשים נפגשים ועושים מסיבות פעם בשבוע בתוך הבתים האלה, מסיבות ושיחות והיכרויות, דברים שקצת מזכירים סרטים צרפתיים על חיי התרבות בפריז ובצרפת במקביל באותה תקופה, דבר שהיה קיים גם ביפה. וגם לנשים היה תפקיד, היו מספר נשים שהיו בולטות בחיי החברה של יפה, וחלקן הקימו גם ארגונים חברתיים, ארגוני נשים, זאת אומרת, יכולות שלא אפשר לכנות אותם היום ארגונים פמיניסטיים, אבל בהחלט ארגוני נשים שהקימו נשים בעצמם, ודאגו לכל מיני סוגיות חברתיות, גם לחינוך וגם לעוני וגם לעזרה לאנשים אחרים וגם לענייני נשים. ואחת הנשים המדוברות ביותר ביפה היא מוהיבה חורשיד, שהיא ואחותה נרימן הקימו ארגון שנקרא בערבית זהרת אל-אקחואן בשנות ה-40. וכאשר התחילו ההתקפות הראשונות על יפה והיה חשש שהעיר הולכת
להיות מוקפת ומופגזת ונכבשת על ידי ארגונים ציוניים. הארגון הזה לקח חלק בלחימה ובהגנה על העיר יחד עם קבוצות של גברים באותה תקופה. מהעיר עצמה יצאו גם, הייתה גם לפני 48 שכבה של אינטלקטואלים רבים, אבל גם בהפליטים של יפה זכו במספר לא קטן של אנשים יודעי שם בחברה הפלסטינית הפליטה, בחברה הפלסטינית מחוץ לפלסטין, וחלקם אפילו הפכו להיות מנהיגים בארגון שחרור פלסטין, אש"ף, כמו סלאח חלף אבו אייד, שהיה סגנו של יאסר ערפאת, והוא כתב ספר משמעותי, פלסטיני בלא הוויה, פלסטיני ללא זהות, פרוק אל-קדומי, שגם הוא היה באש"ף, שפיק אל-חוט, כנ"ל, אנשי אקדמיה מאוד ידועים גם בעולם, לצער הישראלים לא מכירים אותם, אבל העולם מכיר אותם, פלסטינים וערבים בכלל מכירים אותם, הישאם שראבי, אברהים אבו לוד, סלים תמרי, מחמוד אבו זולוף, תמאם אל-אכחל, שהיא אישה אמנית, תכף אני אתייחס אליה. דרך אגב, אברהים אבו לוד, החלום שלו היה לשוב ליפה, וכמובן הוא סורב, כי מדינת ישראל החליטה לא לאפשר שיבה לפליטים הפלסטינים מאז שהם גורשו ב-48, ובשנים האחרונות שלו הוא הצליח בעקבות הסכמי אוסלו לעבור לרמאללה ולגור כמה שנים ברמאללה, והוא נפטר ב-2000 או משהו, לא זוכר את השנה, והייתה לו בקשה שאם לפחות אם הוא לא הצליח לשוב ליפה כאדם חי, הוא ישמח שאם יצליחו לקבור אותו ביפו כמת. ואכן, אחרי שהוא נפטר, הגופה שלו הובאה ליפו, קיבלו אישור הרשות הפלסטינית ופעילים אחרים, אנשים מיפו היום, קיבלו אישור של ממשלת ישראל והביאו את הגופה שלו והתנהלה והתקיימה לוויה לאברהים אבו לוד, והוא נקבר בבית הקברות תזכני ביפו, בית הקברות שעדיין קיים, ליד מרכז פרס לשלום על חוף הים. אז כמובן יש הרבה מה לספר על יפה, אנחנו לא נכסה את כל המידע על העיר יפה, אבל הרושם שאני מקווה שהוא עבר, שהעיר מפותחת, מודרנית, מסודרת, עשירה, הגדולה ביותר בפלסטין, הרושם הזה הגיע, ובכל זאת היחס של התנועה הציונית ליפה היה מוזר נוכח הדברים שאנחנו יודעים כבר על יפה, והם ידעו גם על יפה בתחילת ההגירה הציונית כאשר הגיעו אליה. מצד אחד ניסו ככה להפחית מערכה, כמו נגיד הצייר המפורסם נחום גוטמן, שצייר בשנות ה-30 את אחוזת בית, זוכרים את השם אחוזת בית, אלה הבתים הראשונים של תל אביב, וצייר את העיר העתיקה של יפו עם המגדל המפורסם של כנסיית סן פיטר, ובין העיר העתיקה לבין אחוזת בית הוא צייר רק חולות, אין כלום שם. דבר שהוא תמוע, כי הוא בהחלט ראה את השכונה המפוארת הזאת. אנחנו רואים את התמונה למעלה של שכונת מנשיה, וההמשך הטריטוריאלי, ההמשך האורבני בין הקצה הצפוני של מנשיה, שהוא קרוב מאוד לתל אביב, עד המגדל שבעיר העתיקה, שאנחנו רואים אותו בקצה השמאלי של התמונה. כל הדבר הזה היה קיים מול העיניים של נחום גוטמן, אבל הוא העדיף להעלים את רוב יפה ולהשאיר משהו נוסטלגי אוריינטליסטי כזה, את העיר העתיקה של יפה. למרות דרך אגב שחלק לא קטן של יהודים גרו ביפו, חלקם אפילו שכרו בתים אצל משפחות פלסטיניות, חלקם בנו בתים ביפו, אבל בכל זאת
השיווק של יפה, ההסתכלות על יפה, היה בה הסתכלות מתנשאת, קולוניאליסטית, אולי יש בה קצת קנאה וקצת עוינות, ודברים יבואו לידי ביטוי בחלק מהציטוטים שמנהיגי התנועה הציונית אמרו בתקופות שונות. בפרוספקט של חברת אחוזת בית, אלה שהתחילו לבנות את השכונה הראשונה של תל אביב ב-1906, אז בפרוספקט מלין עקיבא אריה וייס, מהנהלת הקבוצה הזאת של אחוזת בית, והוא כותב, 96% מתושבי יהודי יפו גרים בבתים ערבים, ושכר הדירה שמשלמים לפי שעה מדי שנה הוא לא פחות מ40,000 פרנק. הכסף הזה נכנס לידי זרים, בונה אותם ומחריב אותנו כאחד. לו נספיק להעביר את הסכום הנ"ל כל שנה לידינו אנו, היהודים, הלא במשך זמן קצר מאוד נרוויח סכומים ענקיים, ולכן עלינו לרכוש בהקדם האפשרי שטח אדמה הגון שעליו נבנה את הבתים עבורנו. מקומו של הדבר הזה שירוצה לבנות צריך להיות בקרבת יפו, ויהווה את העיר העברית הראשונה בה יגורו עברים ב100%, בה ידברו עברית, בה ישמרו על הטהרה והניקיון, ולא נלך בדרכי הגויים. אז מהטקסט הזה אנחנו יכולים להבין חלק מהיחס העוין והמזלזל בעיר יפה. ציטוטים אחרים כמו זה, ארתור רופין מהוועד הפועל הציוני כתב ב-1907, אני מאמין שלא אגזים אם אומר שרובע יהודי בנוי כהלכה הוא הצעד החשוב ביותר לכיבושה המשקי של יפו בידי היהודים. אז כבר היה בראש שלהם בתחילת המאה ה-20, ב-1907, שצריך לכבוש את יפו, להחליש את יפו, לבוא במקומה, שהעיר העברית היא תהיה המרכז הכלכלי והתרבותי, וערכה של יפו ירד. דוד בן גוריון לא חסך מיפו גם הוא, והוא כתב, חורבנה של יפו, העיר והנמל בו יבוא, וטוב שיבוא. עיר זו שהשמינה מהעלייה וההתיישבות היהודית, ראוי לה להיחרב כשהיא מניפה גרזן על ראש בוניה ומפרנסיה. אז הוא טוען כאן שיפה התעשרה בזכות היהודים, ועכשיו היא מורדת בהם ותוקפת אותה. זה בתחושה שלו ובתיאור שלו. אם היא תרד שאולה, לא אשתתף בצערה. במקום אחר הוא כותב, סוף סוף כבשנו דרכנו לים, ודבר זה שקול בעיניי כהכרזת בלפור החדשה. אני רוצה ים יהודי. אז ברור, כבר בתחילת המאה, עוד לפני תוכנית החלוקה ולפני 48 ולפני העימותים בין פלסטינים לישראלים ליהודים או ציונים בשנות ה-20, בשנות ה-30, בשנות ה-40, אנחנו רואים את היחס העוין והמזימה של מקבלי ההחלטות הציונים שהיו בתל אביב כלפי העיר יפה, דבר שכמובן הקרין על היחסים בתקופות מסוימות, על היחסים עם הפלסטינים ביפו, ודבר שכמובן הגיע לפלסטינים של יפו. אז הם מתחילים להרגיש את האיום של התנועה הציונית כבר בתחילת המאה ה-20, וראינו את זה בהצהרות ובציטוטים מפי המנהיגים הציונים עצמם. היחס העוין הזה, או מחיקה של הפלסטינים באופן כללי, מחיקה של יפה, בעיקר, היא דבר שהוא מתאים להסתכלות מתנשאת נוספת, לא רק של התנועה הציונית, אלא גם הממשלה הבריטית בכבודה ובעצמה. אפשר להגיד גם הסתכלות ציונית, כי נגיד בלפור, ככל הנראה,
היה מחובר לפחות רגשית לתנועה הציונית, והוא האמין באידיאולוגיה הציונית, ואכן המכתב המפורסם שנקרא הצהרת בלפור מדבר על הקמת, על הבטחה להקים בית לאומי ליהודים בפלסטין, והוא לא מתייחס לפלסטינים לא כאל עם כמו שהוא התייחס לעם היהודי, הוא מתייחס בסך הכל לפלסטינים כאל קהילות לא יהודיות, עד כדי כך שלא נחשבו בעיניו שהגדרה שלהם אפילו לא זכתה לכינוי עצמאי, אלא ביחס ליהודים הם בסך הכל קהילות לא יהודיות, למרות שמבחינת מספר האוכלוסייה בפלסטין באותה תקופה היה פער עצום, כ-700 אלף פלסטינים וכ-60-70 אלף יהודים. בציטוט אחר דרך אגב, בלפור אומר בפירוש שה-70 אלף האלה חשובים בעיניו הרבה יותר מאשר 700 אלף, וזה כמובן מסתדר עם האידיאולוגיה, עם האידיאולוגיה שלו. באווירה הזאת היו חיכוכים והיו תחנות שהיו בהן עימותים בין הפלסטינים ליהודים שביפה או בתל אביב וביפה, והתחנות הידועות גם כאשר הישראלים מספרים אותם ומציינים את 1921, 24, 29 כמובן, והמרד הגדול ב-1936, שבהן בכולן היו עימותים בין פלסטינים לבין יהודים. כמובן אפשר להתווכח על הניצוץ שהדליק את העימותים האלה, זה לא תמיד כפי שהצד הישראלי מספר את ההיסטוריה של תל אביב ושל יפה. נגיד ב-1921, לפני שהעימותים התחילו, זה התחיל בהפגנה ביום הפועלים של יהודים מתל אביב ב-1 במאי, והתהלוכה כנראה נכנסה לתוך מנשיה, לתוך שכונת מנשיה, והתושבים לא אהבו את זה, התחיל ויכוח, התחילו העימותים, התחילה הקטטה, ואז התחילו עימותים שהיו בהן הרוגים משני הצדדים, והמשטרה הבריטית גם השתתפה בלהדוף את הפלסטינים בעיקר ולהרוג חלק מהם. אותו דבר ב-24 היו עימותים שכנראה התחילו באיזה תהלוכת פורים, כאשר חלק מהמשתתפים בתהלוכה התחפשו לשכם ולזקנים ולזקנות ערבים, והפלסטינים לא אהבו שהם מנגלגים, הבינו את זה כשלעג כלפיהם, ואז התעמתו והיו עימותים בין שני הצדדים. כמובן המרד הגדול, אני אדלג, המרד הגדול היה בעיקרו מרד פלסטיני כללי, כלל ארצי, נגד הבריטים קודם כל ונגד התנועה הציונית, כדי להתפטר מהקולוניאליזם הבריטי ולדרוש מדינה פלסטינית עצמאית על כל שטח הפלסטיני. דרך אגב, הבריטים עצמם בדוח חקירה של האירועים ב-1921 כתבו בדוח: המהגרים היהודים מעליבים בשחצנותם ובבוזם כלפי החברה הערבית, מה שהיה כחומרי רקע למה שהתרחש ב-1921, וגם בראיון עם אחד הדמויות הציוניות באותה תקופה, הוא בעצמו אמר, דוד עידר בשם, בפלסטין יכול להיות רק בית לאומי אחד, יהודי, ולא יתאפשר שוויון בשותפות בין המשפט חסר, בשותפות בין יהודים ופלסטינים. אבל האמונה הזאת שבמקום הזה יהיה מקום או בית לאומי אחד ליהודים בלבד, וכאשר היחס של היהודים כלפי יפה הוא בצורה הזאת, אכן המתח היה גואה לפעמים והיה מתפרץ בתקופות אחרות. בסוף המרד או במהלך המרד של 36 גם הבריטים נכנסו ללחץ וניסו בכל דרך לדכא את המרד הפלסטיני, לפעמים במקל, לפעמים בגזע. ואז הם הציעו תוכנית חלוקה כדי לפתור את הסכסוך בין הישראלים לבין היהודים, בין היהודים לבין הפלסטינים, ולדעתם זה היה הפתרון שיכול להביא לשלום ולשקט. כמובן שטעו, וכמובן שלא היו הוגנים בדבר הזה,
וכמובן שאין להם זכות לעשות דבר כזה. דרך אגב, מה שמעניין שהצהרת בלפור שהייתה בשניים בפברואר 1917 ניתנה לתנועה הציונית עוד לפני שהבריטים כבשו את פלסטין, כי הם כבשו אותה בדצמבר 1917, ועוד לפני שקיבלו את המנדט שהוא ניתן להם ב-1920. כך שהחוצפה הבריטית להבטיח למישהו חלק מארץ של מישהו אחר התקיימה בלי, עוד לפני המנדט ועוד לפני הכיבוש הבריטי לארץ הזאת. אז אם נגיע לשנת 1937, אחת התוכניות שהוצעו לחלוקה מפורסמת כתוכנית ועדת פיל, שהציעה חלוקה, את החלוקה שאנחנו רואים מצד ימין, הצבע הוורוד למדינה פלסטינית, הכחול למדינה יהודית, ושטח באמצע שהוא שטח בינלאומי. ב-42 הייתה עוד תוכנית של מוריסון, גם היא הציעה תוכנית כזו או אחרת של חלוקה, וגם היא הציעה אזור בינלאומי, הפעם היה יותר גדול, ולכן התנועה הציונית היו בתוכה דיונים כלפי תוכנית החלוקה, זאת אומרת לא כולם הסכימו, אבל דוד בן גוריון היה מספיק חכם להגיד כן ולהתכוון לא, ותכף הוא יספר לנו על כך. אבל מה שרציתי להגיד, שאם נעקוב אחרי תוכניות החלוקה, שלושת אלה לפחות המפורסמות, והאחרונה מצד שמאל שהתקבלה באום ב-1947, בכל התוכניות האלה יפה לא הייתה חלק מהמדינה היהודית. היא תמיד הייתה מוצעת כחלק מהמדינה הערבית, גם אם הייתה סוג של מובלעת בשטח שיועד למדינה היהודית. אז נשים לב לעובדה הזאת, זה מאוד חשוב כדי להבין גם את המהלכים הכיבושיים של הארגונים הציוניים יותר מאוחר. אז הנה דוד בן גוריון ב-37, כאשר הגיע אליו הביקורת למה הוא מקבל את תוכנית החלוקה, אז הוא כתב הסבר לבנו עמוס במכתב מפורסם ב-37, והוא כתב כך: ההנחה שלי היא, ומשום כך אני חסיד נלהב של המדינה, אף אם היא כרוכה בחלוקה עכשיו, כי מדינה יהודית חלקית אינה הסוף אלא ההתחלה. נכניס למדינה כל היהודים שאפשר להכניס לתוכה, נקים משק יהודי רב ענפים, נארגן כוח הגנה משוכלל, צבא מובחר, ואז אני בטוח שלא ייווצר מאיתנו להתיישב בכל שאר חלקי הארץ, אם מתוך הסכמה והבנה הדדית עם שכנינו הערבים ואם בדרך אחרת. אז אנחנו כבר יודעים מה התכוון דוד בן גוריון ב-37 כאשר הסכים לתוכנית החלוקה. שלא לומר שתוכנית החלוקה כמובן גם לא הייתה דמוקרטית. הוועדות האלה הגיעו לפלסטין ושאלו את התושבים שגרים כאן, והרוב המוחץ של התושבים אמרו לא לתוכנית חלוקה, ובכל זאת הם הלכו עם המיעוט, כי זו הייתה תוכנית מתוכננת מראש על מנת ליצור איזשהו שטח להקים עליו את המדינה היהודית שכבר הבריטים הבטיחו לתנועה הציונית ב-1917. בעקבות תוכנית החלוקה שהתקבלה באום ב-29 בנובמבר 47, הפלסטינים יצאו לרחובות בשלב הראשון להפגין, הכריזו על ימי שביתה, ומיד התחילו עימותים בין פלסטינים לבין יהודים, בעיקר בשכונות יהודיות שהיו סמוכות לערים פלסטיניות. הפלסטינים שפכו את זעמם על שכונות יהודיות שכינות, אבל התנועה הציונית הייתה מאורגנת מספיק וחזקה מספיק, והיה לה כבר צבא מאורגן, הפלמ"ח וההגנה, בנוסף לאצ"ל והלח"י, היו כבר קיימים, מאורגנים, מאומנים ומחומשים, חמושים. ההגנה כבר ב-1940 התחילה להתארגן ככוח צבאי, ואף הקימה מחלקת מודיעין שרגלה אחרי יישובים פלסטינים והכינה דוחות להגנה, וכתוב באופן מפורש, הדוחות האלה הוכנו כבר ב-1940, 41, 42 וכן הלאה,
וכן הלאה, לשעת השין, ברגע שהכוחות של הארגונים הציוניים יתקיפו את היישובים הפלסטינים, כבר יש להם דוח עם כל המידע על כל כפר וכפר. בדצמבר 47, זה לא היה כמו שמלמדים אותנו בהיסטוריה, רק הפלסטינים שתקפו יהודים, היו גם תקיפות רבות של הארגונים הציונים נגד פלסטינים בכל מיני מקומות, בערים הגדולות בוודאי, בחיפה, בירושלים, אבל ביפה, בעניין שלנו, אפשר לקרוא את הטקסט הזה. סטודנט נמרוד לין, יש לו את המקורות שלו, אני פשוט הבאתי את הפסקה שהוא כתב בעבודת תזה באוניברסיטת תל אביב, וככה הוא כתב. כבר בדצמבר 47 החל האצ"ל לתקוף ביפו, בירי צלפים ובהטלת פצצות. בשבעה לדצמבר הציתו אנשי האצ"ל בתי מגורים בשכונות הפחונים הערביות. נציין שלמרות כל האידאליזציה של העיר יפה שתיארתי קודם, היו גם שכונות עוני והיו גם שכונות של פועלים שהגיעו לעיר, ואלה גרו בשולי העיר, בפחונים ובמרחב לא מסודר מבחינת מגורים. שבוע אחר כך זרקו פצצה ליד קולנוע אלחמרה שהזכרנו קודם, בסדרות קינג ג'ורג'. מטען החבית התגלגל עד קפה ונציה, ושישה בני אדם נהרגו בפיצוץ. ב-30 לינואר נחתו כוחות אצ"ל על חוף יפו וניסו לתקוף בתי קפה בנמל, אך הם נהדפו על ידי החמושים הערבים. גם הלח"י השתתף בלחימה ביפו. בדצמבר פוצצו אנשיו בתים במנשיה, השליחו פצצה באזור וחיבלו במסילת הרכבת המוליכה אל העיר. אולם גולת הכותרת של פעילות הלח"י ביפו התרחשה בינואר 48. אז פוצצו לוחמי הלח"י את בניין הסריה, הסריה החדש. שם שכנו משרדי הוועדה הלאומית, ככה טענו אנשי הלח"י. שני אנשי הלח"י העמידו משאית עמוסה בארגזי תפוזים. למעשה זו הייתה משאית ממולכדת. ליד בניין הסריה. 20 פוצצו את המכונית, 28 בני אדם נהרגו בפיצוץ שהיה עז כל כך שגרם לקריסת בניינים סמוכים. אחד הבניינים שקרסו, שהראיתי לכם קודם, הוא בניין הבנק, בנק ברקלס, שראינו קודם. תכף אנחנו נראה תמונה נוספת. בניין הסריה עצמו ניזוק, והוא התעקם כולו וחלל גדול נפער במרכזו. רק חזיתו נשארה, שרדה, ותכף נראה את העמודים. אבל מה שמעניין, שאיש מהנפגעים וההרוגים שנהרגו בפיגוע הטרור הזה לא היה מהוועד הערבי, מהוועדה הלאומית הפלסטינית. שטענו שזה יהיה למשרדים שלהם. למה? כי הוועדה הלאומית הפלסטינית לא ישבה שם באותם ימים, המושב שלה היה בתוך יפו בשכונת עג'מי. כל ההרוגים היו אזרחים שהיו בסביבה וגם יתומים שהיו בבית ספר, במעון ליתומים שהיה בתוך הבניין של הסריה. הסריה היה בתקופה העות'מאנית, בתקופה הבריטית הוא היה מבנה ציבורי ששימש לארגונים חברתיים ולצרכים אחרים. למרות שיפה הייתה מחוץ לתוכנית החלוקה, מחוץ למדינה היהודית בתוכנית החלוקה, התוכנית לכבוש את יפה, בנוסף להתקפות שהזכרנו, התוכנית יצאה לפועל בהתחלה על ידי האצ"ל, ומנחם בגין שהיה ראש האצ"ל אומר שאנחנו רוצים לכבוש את יפה, אבל אנחנו נתחיל בשכונת מנשיה. זה הקצה, זה הלשון הצפוני של העיר, משם אנחנו ננתק אותו מהעיר יפו, ואחר כך נמשיך לכבוש את העיר כולה. ברביעי לאפריל פרץ כוח של האצ"ל למחנה 80 בצפון ליד חדרה, שם היה בסיס צבאי בריטי, וגנבו נשק מהצבא הבריטי. הנשק הזה שימש אותם בהתקפה על מנשיה. ב-25 באפריל
בבוקר החלו לוחמי האצ"ל לטווח את יפו באמצעות שתי מרגמות שנגנבו מהבריטים ומוקמו, שימו לב, מוקמו בחצר בית הספר אליאנס. בית הספר אליאנס היה בית ספר יהודי בשכונת נווה צדק הסמוכה למנשיים. אז ההפגזה הזאת המשיכה כמה ימים, וההפגזה הזאת גרמה לאלפי פלסטינים שכבר הגיעו לשלב שהם לא יכולים להגן על עצמם ולא יכולים להגן על העיר, התחילו לצאת מהעיר. אבו אייד שהזכרנו קודם, יליד יפה שהפך מראשי אש"ף, כותב בספר שלו, ב-13 במאי 48, פחות מ-24 שעות לפני הכרזת מדינת ישראל, נמלטה משפחתי מיפו. לברוח דרך הים, תחת מטר של פגזים של הארטילריה היהודית. הטבח בדיר יאסין, שאירע כחודש לפני כן, עורר אימה בקרב בני עמי. לפני כל התקפה, היו מזהירים את התושבים שגורלם יהיה כגורל אנשי דיר יאסין, אם לא יתפנו מהמקום. ב-15 במאי צבאות ערב מתערבים בפלסטין יום אחרי הכרזת מדינת ישראל ויום אחרי עזיבת הבריטים. צבאות ערב לא העזו להיכנס לפלסטין ולעזור לפלסטינים כיוון שהבריטים היו כאן השלטון והם מנעו מהם להתערב. ב-15 במאי התערבו, אבל הגירוש של הפלסטינים ושל תושבי יפו לא היה בגלל המלחמה, ולא היה כתגובה למלחמה הזאת או הפלישה של צבאות ערב. עד 15 במאי כבר 40% מהפלסטינים בשטח של מדינת ישראל כבר מגורשים, ו-40% מהכפרים והערים שלהם כבר כבושים. הערים הגדולות לא רק נכבשו, הערים הגדולות הושמדו. חדלו מלהיות כל הערים שנכנסו לתוך שטח מדינת ישראל בכיבושים, חדלו מלתפקד כערים. יפה, חיפה, לד, רמלי, ביולי, טבריה, ספד, ליסן, ביר סבע, כל הערים האלה חדלו מלהיות ערים. חלקם הגדול עוד לפני הקמת מדינת ישראל. יפה מחוסלת באפריל, עד 13 במאי כבר אין יותר העיר יפה. גם הסביבה של יפה, הכפרים שלידה, שייח' מואנס מתחת לאוניברסיטת תל אביב, סלמה היום במרכז תל אביב, אבו כביר, סומל ליד עיריית תל אביב, כל הכפרים האלה נכבשים וכל התושבים מגורשים, ותל אביב מתרחבת אחרי 48 ובעצם משתלטת על כל השטח של הכפרים הפלסטינים האלה, והעלימה כמעט לחלוטין את השרידים ואת הבניינים ואת הבתים, ודאי מהתודעה, אבל מי שמבקר היום במקומות האלה יכול לזהות את הבתים הפלסטינים במקומות שלהם. כך שאפשר להגדיר את הגורל של הערים הפלסטיניות האלה במונח שאני מודה שלמדתי רק לאחרונה, אורביסייד או דומיסייד, קילינג או להרוג את העיר, להשמיד את העיר, להשמיד את הבתים, ופשוט לחסל את האפשרות שקהילה מסוימת שהייתה קיימת במקום הזה, לחסל את האפשרות שלה להמשיך לחיות או אפילו להתחיל את החיים שלה במקום שכולו הרוס מבחינת תשתיות, מבחינת בתים, מבחינת הכוונות להרוס את יסודות החיים הנורמליים שלהם. כמובן אני לא אוסיף, זו אותה שכונה, זה אותו מקום שאנחנו רואים בתמונה, שכונת מנשיה, רואים את מסגד חסן בק בקצה הימני של התמונה לפני ההרס, ובמרכז התמונה רואים אותו כאן וכל ההרס שהיה מסביב. ככה בעצם מחוסלת שכונת מנשיה. במהלך השנים עיריית תל אביב ממשיכה להרוס עוד ועוד בתים שלא נהרסו בתקופת המלחמה, ושטחה את השטח והפכה אותו לשטח
מסודר ויפה, טיילת, חלק מטיילת תל אביב, גינה ציבורית שנקראת צ'ארלס קלור, פארק צ'ארלס קלור, והתמונה שאנחנו רואים קיימת עד עצם היום הזה, בעצם שיטוח והעלמה של שכונת מנשייה והפיכתו לשטח כמעט ריק. קצת דומה לתמונה שנחם גוטמן צייר ב-1933, כאשר השטח היה עדיין מלא בבתים ובשכונות. כשהרסו את הבתים של מנשייה וניקו את השרידים של הבתים, הרעיון שעלה למארגנים של העירייה באותה תקופה לדחוף את האבנים לחוף הים. ובעצם הם הרחיבו את היבשה של תל אביב והוסיפו עוד, יצרו עוד שטח נוסף בתל אביב. אם תסתכלו על המפה הזאת, הקו השחור שאתם רואים על המפה הוא בעצם קו חוף הים המקורי של תל אביב, של יפה, של מנשייה, וכל השטח הלבן שמשמאל לקו השחור הוא תוספת של אבנים של הבתים הפלסטינים של מנשייה. על השרידים האלה, על ההריסות האלה, על האבנים האלה, יצרו את הפארק שנקרא צ'ארלס קלור. אז מי שהולך היום לחפור קצת בצ'ארלס קלור, יגלה את האבנים של הבתים הפלסטינים מתחת לרגליים שלנו. וככה בעצם הולימה מנשייה חלק גדול, נתח גדול מהעיר יפה. ואם היום נלך למקום, נעמוד מסגד חסן בק, אחד השרידים כמעט היחידים שנשארו מהשכונה. בצד ימין אתם רואים איך הוא היה ב-48 וסביבו בתים של פלסטינים ואפילו מפעל של בלוקים. היום השטח הזה שטוח וריק, יש פה חניון שדרך אגב נקרא חניון הכובשים, יש סביבו רחובות, ואחד הרחובות נקרא רחוב הכובשים. היום בשטח, בחניון הזה, בונים בניין חדש, בית מלון חדש ליד המסגד. כך שכל שכונת מנשייה מעולמת ומושמדת. אם נלך ברגל מצפון לדרום, נעזוב את חסן בק, במרחק של 10 דקות הליכה נגיע למבנה הזה. זהו מוזיאון האצ"ל, שעיריית תל אביב נתנה לארגון האצ"ל ולמי שרצה להנציח את ההיסטוריה של ארגון האצ"ל, שזה בעצם מתחם שהיו בו 3 בתים פלסטינים, בנו סביבו את הגדר הזאת ואת החלק העליון מזכוכית, סוג של הטעיה אופטית להראות סוג של ישן וחדש, כמו השם של תל אביב, דרך אגב, מכאן הגיע השם תל אביב, דבר ישן ודבר חדש, על שנשאב מהכותרת של ספרו של הרצל, אלט נוילנד, ישן חדש, וזה בא לידי ביטוי גם במוזיאון הזה. כמובן שלא יספרו על ההיסטוריה של שכונת מנשייה, אלא יספרו על המעשים של ארגון האצ"ל שחיסל את השכונה הזאת וכבש אותה. ובלי בושה גם בכניסה של המוזיאון מציינים על השלט שאתם רואים כאן למטה, שזה מוזיאון האצ"ל, עם הסמל של הארגון שמאמין שמדינת ישראל הייתה אמורה לקום על, אולי עדיין חלק מהאנשים שמשיכו דרכם מאמינים, שמדינת ישראל אמורה לקום על כל שטח ישראל הגדולה, שכוללת את כל פלסטין ואת כל ירדן, לא רק פלסטין אלא גם ירדן, והדרך היחידה לעשות את זה היא במלחמה, כי במרכז הסמל יש רובה ושתי מילים שאומרות רק כך. נמשיך דרומה, נגיע לאזור כיכר השעון. זה האזור שהותקף בינואר 48, הבניין הגבוה עם העמודים הגבוהים הוא בניין הסרי החדש, ומצד שמאל לו הבניין של בנק ברקס. מכונית התופת שתיארנו קודם חנתה פה בין שני הבניינים, התפוצצה והרסה לחלוטין את הבנק ואת רוב החלקים של בניין הסריה, מה שנשאר ממנו רק העמודים, שהם בעצם לא נשארו, לא שרדו ממש, אלא שובצו לאחרונה על ידי עיריית תל אביב כדי
שגם הם יראו חלק מהכיבושים המוצלחים של הצד הציוני והצד הישראלי. אז הזכירו את זה, השאירו את זה כמזכרת, כדי להראות שכבשו דבר גדול ועצום, וההישג היה גדול, ואכן יש שלט על קיר הסריה שמציין את ההתקפה של הלח"י ב-14 בינואר, אבל הם לא מזכירים את מי הרגו וכמה הרגו בהתקפה הזאת. ואם נלך, עכשיו נלך מכיכר השעון לכיוון העיר העתיקה של יפה, שהרבה בתים יפים ועתיקים עדיין קיימים, לא כולם, אבל רובם עדיין קיימים. אז אנחנו נלך ברחוב הזה שהפך להיות רחוב מפרץ שלמה, מצד ימין המסגד הגדול ביפה, מסגד אל-מחמודי, שכשעולים למעלה לתוך, בתמונה מספר 2, משמאל, מימין לשמאל, אנחנו עולים למעלה לתוך העיר העתיקה, ושוב רואים את המגדל של כנסיית סנט פיטר, שהיא במרכז העיר העתיקה, ומצד שמאל רואים את המבנה הישן, מבנה אבן, חלקו עם קשתות, זהו מבנה הסריה הישן. מבנה הסריה החדש נבנה ב-1890 מחוץ לעיר העתיקה, הסריה הישן היה בתוך העיר העתיקה, הוא נמצא כאן בתמונה המרכזית למעלה, מצד שמאל. היום הוא משמש תיאטרון סריה הערבי ותיאטרון יפה, תיאטרון עברי ערבי וכו'. יש כל מיני פעילות במקום הזה. עולים למעלה לתוך העיר העתיקה, ואז אנחנו רואים, כמו שאנחנו רואים בתמונה מצד שמאל למטה, סוג של אוטוסטרדה בתוך העיר העתיקה. האוטוסטרדה הזאת נעשיתה ב-1936 על ידי הבריטים, שהפגיזו את העיר יפה ופוצצו כ-2,000 בתים על מנת להשתלט על יפה, כדי לדכא את המרד הפלסטיני הגדול שהזכרנו קודם, שהעיר יפה הייתה אחד המוקדים המרכזיים של ניהול המרד והוצאת ההוראות למורדים בכל רחבי פלסטין. אם נסיים את העיר העתיקה, אנחנו קרובים מאוד לנמל. לפני שמגיעים לנמל, אנחנו יכולים להסתכל ולראות שכונת עג'מי. שכונת עג'מי, בנוסף להיותה שכונה מרכזית וטובה ויפה עד 48, היא הפכה לשכונה טראומטית בתודעה הפלסטינית. מתוך כל תושבי יפו וסביבתה, מתוך 120,000 אנשים, נותרו רק כ-4,000 אנשים. 4,000 אנשים אלה רוכזו בתוך שכונת עג'מי, מסביבם הוטל גדר טייל, הוטלה גדר טייל עם שער ועם חיילים, והמקום הזה נודע כהגטו של עג'מי. כן, ב-1948 מדינת ישראל קולט את השורדים הפלסטינים שלא גורשו מהערים הגדולות בתוך אזור ספציפי מוגדר, והמקומות האלה היו ידועים כהגטו, והתמונה שאנחנו רואים פה מצד שמאל למטה היא מהגטו של עג'מי ביפה, שהיה במשך כשנה וחצי לפני שאנשים שוחררו מהגטו של עג'מי. מיד אחרי 48 מתרחשת ביזה של הרכוש הפלסטיני בבתים. אפילו המושל הצבאי הישראלי הראשון בעיר יפה כתב על זה לממשלה, אפילו הוא לא אהב מה שמתרחש שם. הוא אומר שהיחס אל התושבים הערבים הוא מנוגד להסכם הכניעה, כי ב-13 במאי מנהיגי העיר יפה שנשארו בעיר חתמו על הסכם כניעה, הסכם הפסקת לחימה, אבל ההגנה לא עמדה בהסכם הזה, למשל לאפשר למשפחות לחזור אחרי שגורשו מהעיר. הצבא והמשטרה בוזזים את הרכוש, מתנכלים בתושבים, יורים באנשים. במהלך חודש אחרי כיבוש העיר הרגו 15 גברים. היו מעשי אונס, גם על פי העדות של האיש הזה, יצחק צ'יזיק, המושל הצבאי, וגם אצל בני מוריס הדברים האלה מוזכרים, מעשי אונס גם אחרי הכיבוש של העיר, ולא תוך כדי הכיבוש שלה.
ככה שהעיר הזאת שהייתה כלת פלסטין והמקום הכי יפה בפלסטין, סלים תמרי, אחד הילידים של יפה, כותב בספר, באחד הספרים שלו, הפכה מכלת פלסטין למאורת החשיש של ישראל, אזור של מוכי פשע, מוכי עוני, במשך שנים ארוכות. הסופרת הפלסטינית תמאם אל-אכחל, ילידת יפה גם היא, תיארה באחד הספרים שלה מפגש שהתקיים בין תושבי יפו לפליטים שחיים בירדן. הם מספרים, כשעמדנו על הרציף של הנמל, התקרבה אוניית חיילים. החיילים שם נעמדו והתחילו לראות, רבים נהרגו. הים היה מלא דם. במו עיניי ראיתי ילדים הופכים בשניות ליתומים. ילדים טבעו, משפחות שלמות נהרסו והושמדו. דוד בן גוריון, כהרגלו גם במקומות אחרים, החליט על מניעת השיבה של הפלסטינים בכל מחיר. והוא מחליט ב-16 ביוני 48 שעלינו ליישב את יפו, כמובן ביהודים. יפו תהיה עיר יהודי, עיר יהודית, מלחמה היא מלחמה, החזרת הערבים ליפה לא רק שאינה צודקת, היא גם איוולת. אני אהיה בעד שלא יחזרו גם אחרי המלחמה. ואכן האנשים האלה לא הוחזרו, אלפים רבים, עשרות אלפים מתקבצים לתוך הנמל, קופצים על סירות, מנסים ככה למצוא, להציל את נפשם ואת משפחותיהם, והסירות האלה לוקחות אותם לשני כיוונים, צפונה לכיוון ביירות ודרומה לכיוון עזה. עשרות אלפי פליטים של יפה הגיעו לעזה. רובם גרים במחנה הפליטים ג'באליה, ויש היום שכונה בתוך ג'באליה, מחנה הפליטים ג'באליה, שנקראת שכונת היפואים. התמונות האלה מתוך מחנה הפליטים, יש שם מיני מרקט יפה, מסגד יפה, וכל מיני דברים שמזכירים את יפה לפני הגירוש. בימים אלה מדינת ישראל מפגיזה את מחנה הפליטים ג'באליה במסגרת ההתקפות והג'נוסייד על עזה, והתקיפה את הרובע היפואי של מחנה הפליטים בג'באליה, והנה אנחנו רואים סיבוב נוסף של הג'נוסייד המתמשך, האורביסייד והדומיסייד שראינו ב-48, כמו שאנחנו רואים בתמונה מצד ימין של שכונת מנשיה, רואים אותו ברובע יפה במחנה הפליטים ג'באליה בימים אלה בעזה. תודה. עומר, תרצה להזמין את יארה? אוקיי. את יכולה גם. אוקיי. יארה, את איתנו? כן. הנה יארה. אז יארה רבלי, ילידת יפה, שבט יפה, פעילה פוליטית, סטודנטית להיסטוריה, מישהי שלמדתי ממנה בעצמי הרבה מאוד על העיר, ונשמע קצת ממך אולי על יפה עכשיו בימים האלה, על הקשר לעזה שאצלך הוא גם קשר אישי, ואיך עוברים את הזמן הזה ביפה. מסמועה? שומעים אותי? תמר. אז תודה רבה רחל על ההקדמה, ושוקרן עמר ודידי על התרגום. קשה להגיד אני שמחה להיות כאן, אבל אני כן שמחה שאפשר לדבר על הקשר הזה. אני תמיד לא יודעת איך להתחיל, אבל אני תמיד מתחילה מהסוף. והסוף זה בעצם טיפה מורכב, אבל אני אנסה להתחיל. לפני שעוד הייתי אקטיביסטית או פעילה חברתית, פוליטית וכן הלאה, הרבה פעמים יצא לי לשמוע את המילה עזה, הרבה פעמים. אבל לא הייתי מקשרת את זה הרבה מאוד, ותמיד זה היה טיפה מנותק.
הפעם הראשונה ששמעתי את המילה עזה זה שהייתי קטנה, שאז ידעתי שאבא שלי הוא מעזה, אבל לא היינו מדברים על זה מספיק, ואני אסביר עוד מעט, כי אני לא מכירה את אבא שלי. בפעם השנייה זה היה כשהייתי יוצאת למרחב או לספירה הציבורית, נקרא לזה ככה, שזה בעצם גינת העזתים, ג'נינת אל-גזאזווה, שהיום גם ידועה כאפרופו, עומר דיבר על לנסות לנקות כמה שיותר, אז גם לעשות שיום מחדש על מקומות, וזה לקרוא לגן גן השניים. על סיפור מאוד נחמד שיש בו מין מסר על דו-קיום, אבל זה גם למחוק את השם המקורי של זה. וזה מעניין כי כשאני שאלתי לראשונה את סבתא שלי ואת המשפחה לגבי ג'ננת אל-גזאזווה, אז היה לזה סיפור מאוד מעניין. שהיה עובר אוטובוס, כאילו קודם כל דיברו על אוטובוסים ברמה של מוביליות, של אוטובוס שמגיע מיפה, שממשיך לביירות, לדמשק וכן הלאה, שזה מבחינתי מרתק. אבל לקחת שנייה את ג'נינת אל-גזאזווה, גינת העזתים, אני כששאלתי וניסיתי לגשש ולברר על זה, אז הבנתי שבעצם זו הייתה התחנה שבה האוטובוס עוצר, עובר, לוקח יפואים, ומסיע לעזה וחוזר חלילה, וכמובן ההפך. ואז זה הרגשתי שכאילו משהו מתערער. עכשיו, אנחנו, אין חדש תחת השמש, אנחנו גרים במקום שהמתקפות על עזה הן תמידיות כמעט. והשאלה שאני שואלת זה, אוקיי, איך תופסים באמת את עזה? וכשהייתי קטנה, אני תפסתי את המקום הזה קודם כל כישות. קודם כל כמקום שהוא כל כך מנותק, מאוד רחוק, אין לזה קשר לכאן, ועכשיו, וזה, אני כן רוצה להתעקש על זה, כי גיאוגרפית מדובר בכ-65 קילומטר לכל היותר מרחק, ולפעמים, אני ועומר דיברנו על זה לפני, וזה היה מצחיק, כי כאילו לפעמים להגיע לעזה זה יותר קרוב מלהגיע מיפה לתל אביב בזמן של פקקים. אז זה דברים שתפיסתית כן חשוב לי לדבר עליהם, כי כשהייתי קטנה זו הייתה מחשבה שהנדסה את זה היה דבר במנגנון שהנדס לי את המחשבה, שתפסתי את המקום הזה כמאוד מרוחק, גם מבחינה גיאוגרפית, אבל אני גם מדברת על משהו שהוא יותר מורכב. אני מדברת על משהו שהוא כמו קולוניאליזם מחשבתי, שהצליחו להנדס מחדש ולעצב מעין תודעה חדשה, שהתפיסה בה זה שעזה היא ישות בעד עצמה. ואי אפשר לתפוס את עזה כישות בעד עצמה, היא נלחמת אכן וכן הלאה. אבל יש שם, זה לא משחק שווה, נקודת ההתחלה היא מאוד שונה, והמאזנים לא הוגנים כשמציגים את עזה במקרה הזה ככה. ואז סתם, כשנותנים דוגמה לישראלי ממוצע, נגיד לזה ככה, זה כאילו עכשיו צריך לחשוב על זה בפרמטרים של ישראל, עכשיו מנהלת מתקפה נגד אשדוד, לצורך העניין. פעם שמענו על דברים כאלה? לא, אני לא יודעת. זה נשמע מאוד מופרך, על גבול האבסורדי גם. והערעור הזה של להגיד שרגע, שנייה, עזה זה פה, זה כזה קרוב, אבל זה כזה רחוק, והניתוק הזה הוא ניסיון לגרום לי, לפחות בפלסטינית, להרגיש שזה מקום מנותק, אבל לא רק בגיאוגרפיה, אלא גם בצורה שאני תופסת את זה, בצורה שאני רואה את זה, בצורה שאני מנתחת את זה, זה כאילו המשפט שרחוק מהעין זה באמת רחוק מהלב. עכשיו, לדבר על זה במונחים האלה זה גם כאילו גם לנתק את הקשר ההיסטורי והחברתי של יפואים ליפואים שנמצאים בעזה, למה שהפכו להיות הפליטים. אני גדלתי בעג'מי לצורך העניין, ואני יודעת שסבתא שלי גדלה ביפו העתיקה, אז זה מעלה גם עוד דילמה של פליטות פנימית, אבל זה בעיקר באמת חוזר על מה שעומר דיבר עליו, על הפליטות הזו ועל הקשר שאי אפשר לנתקו. ולמה אני פה נכנסת למשהו יותר אישי? כשאנחנו מדברים על הניסיון שלנו, גם כפלסטינים, עכשיו לא נשאיר אקטיביזם שנייה בצד, כשאנחנו מדברים על הקשר שלנו, שהוא מבוסס דם, עם אנשים בעזה, זה לא רק בגלל הקווים המנחים והקווים הלאומיים שאנחנו חולקים. לא, זה טעות חמורה מבחינתי,
שצריך קודם כל להאמין ולהבין שלא מדובר פה בקהילות מדמיינות, כמו לא יודעת, הרעיון של אנדרסון. לא, אנחנו חולקים ואנחנו מבוססים ויש לנו קשרי דם שהם, לא, המשפחה שלי שם, פשוט מאוד. עכשיו, זה מאוד מעניין, כי אנשים בדרך כלל חושבים שאם אני מזדהה עם הכאב הזה, אני צריכה לעבוד כל כך קשה כדי להעניש את האנשים שנמצאים בעזה, כדי להסביר למה זה, הכאב שלו הוא במקום. ומדוע אני מרגישה שיש לנו ביסוס כלשהו. וזה רק מנכיח את המנגנון שישראל עובדת בו, שזה קודם כל לעשות פרגמנטציה בעם הפלסטיני, איפה שהוא נמצא, בתפוצות, בגלות, בגדה המערבית, בתוך קווי 48, מה שידוע, בתוך הקו הירוק, ומחוצה לו, וכמובן בעזה. זה ניסיון להנדס את החברה מחדש ולנתק אותנו, את הפלסטינים שכן נשארו בפנים, מכל המשפחה וכל הביסוס הארוך וההיסטורי והחברתי שיש לנו, משאר האנשים ומשאר משאר העם שהוא משתרע והיום הרבה ממנו הם פליטים ופליטות. וזה עניין אחד. עכשיו, אני לא יודעת אם זה... אם זה במקוון או לא, אני הזכרתי שאני מגיעה מרקע שהוא פוליטי, אני עושה עשייה פוליטית חברתית, מאז לפחות שהתוודעתי לתודעה ולזהות הפוליטית שלי, שזה קרה בסביבות כיתה ח', אבל עד אז לא הבנתי הרבה מאוד שאלות, ונאלצתי לשאול שאלות בצורה מאוד כואבת על היסטוריה, על זהות, על סוכנות, על פלסטיניות ועל שפה, וגם על משפחה. ואני זוכרת שתמיד אני התהלכתי בין יארה שאהין ויארה גראבלה, ואני אסביר. שאהין זה בעצם שם המשפחה של אבא שלי, וגראבלה זה שם המשפחה של אמא שלי. אני לא מכירה את אבא שלי, אבל אבא שלי מעזה. ויצא משהו בטיימינג של הקוסמוס כנראה, שחודשיים לפני המתקפה על עזה, המשפחה, מישהי מהצד של המשפחה של אבא שלי שלחה לי הודעה בפייסבוק. והיא אמרה לי היא עוקבת אחריי והיא רואה מה אני כותבת, והיא מזכירה לי, מזכירה לי בחום שיש עוד משפחה שעוד רוצה להכיר אותי ואת אחותי, ושהם לא מוותרים עלינו בהקשר הזה. וגם זו משפחה שלמה שיש לה, הם גרים בשכונת זיתון, זיתים, והיא הזכירה לי בעצם משהו שגם המקום הזה גורם לי לשכוח. וכאן, כשאני מדברת על זה, זה לא אבא שלי שגזל אותי מהמשפחה הזאת, כי אותו אני לא מכירה. זה ישראל. כי כששואלים אותי אם אני יכולה ללכת לעזה, אני לא יכולה ללכת לעזה. כאילו, חייל כן יכול ללכת לעזה כדי להטיל פצצות, אבל אני לא יכולה ללכת לעזה, ואני לא יכולה להכיר את המשפחה הזאת. וכאן זה קריטי, ההבנה הזאת זו קריטית. ההבנה של להבין שיש לנו קשרים שהם נקטעים באופן מהונדס ומלאכותי, היא קריטית להבנה הזאת, וזה מנגנון שמשנה את עצמו כל הזמן. אני עדיין נשארתי איתם בקשר, אבל כמובן זה... היום אני יודעת מה קורה איתם, מחר אני לא יודעת מה קורה איתם. וכמובן זה יותר מורכב, אני מקרה אחד, אבל כשגם שואלים יפואים, אז ביפו יש מעין קטע כזה שהפוליטיזציה מדברת בעד עצמה, אבל לא במונחים פוליטיים. זאת אומרת, נתהלך ברחוב, נשאל כל יפואי ממוצע על הדרך, מה אתה חושב על כל מה שקורה. יש מעין כאב כלשהו שרק יפואי יכול להסביר, ורק הוא יכול לבטא בצורה שלו. אנשים כואבים את הכאב, אנשים מבינים שזה, כל מה שקורה זה טרגדי. זה כאילו יש מעין מטען רגשי שמלווה אותם ביום יום, שאנשים לא יודעים להסביר. תחשבו גם על אנשים, אני גרה עם סבתא שלי בבית, סבתא שלי עברה את כל המלחמות ועברה את הנכבה, ועכשיו רואה נכבה אחרת שקורית, ואנחנו משוללים כל סוכנות. שזה מאוד טריגרי, ויש את העניין של ההדחקות והפוסט-טראומה של זה. וזה פוסט-טראומה שכביכול גם עוברת לדור שני ושלישי, וגם לא, היא מדחיקים אותה לרמה שלא, אי אפשר באמת להתמודד עם טראומות כאלה. וזה כמעט מצוי בכל משפחה יפואית, גם אם לא מדברים פוליטיקה, גם אם מנסים להשתיק יותר מדי, גם אם עובדים על לחנך יפואים ויפואיות לדבר עברית בצורה רהוטה יותר מערבית, גם אם יש תהליכים כל הזמן של ישראליזציה מסיבית, בעיקר על יפואים ויפואיות, ובעיקר ביפו, בהמשך כמובן לכל מה שעומר הציג.
וזה משהו שאני לא חושבת שהוא פרטני, אני חושבת שהוא, אפשר לקחת אותו ולבדוק את זה גם על חברה שלמה. אפשר לראות איך משפחות באמת נהרסות, ואני עוקבת אחרי כמה נשים פעילות מיפו בפייסבוק, שכל יום כותבות, קרוב שלי מתחת, under the rubble, בת דודה שלי איבדתי איתה כל מענה וקשר. אז הדברים הם גם מאוד אמיתיים, אבל גם לא שאני מוותרת על השיח הלאומי כמובן, אבל אני גם תמיד מענישה את זה, כי יש תהליכים של דה-הומניזציה מפחידה, וזה מה שמפחיד היום. כאילו אני קודם כל צריכה להזכיר לאנשים שיש פה קרובים, מישהו קטע את זה והנדס את זה מחדש בצורה כזאת שאנחנו נרגיש שזה לא קשור אלינו, זה רחוק, ולכן אין לנו למה לכאוב, או אנחנו צריכים להמשיך הלאה. וזה מחזיר אותי למה שקורה כאן ועכשיו, לפלסטינים בתוך 48, וגם ביפו, שמאז המתקפה ומאז 7 באוקטובר, יש ניסיון לשולל כל סוכנות, וניסיון לעשות משהו בקרב הפלסטינים. וזה עובד בצורות של מקרטיזם, ואתנו מקרטיזם, וזה עובד בצורה של יש רדיפות פוליטיות מפחידות, בעיקר לסטודנטיות, אבל גם לאנשים שעובדים. כי הרי איך אנחנו נגיע למצב שאנחנו ממשטרים חברה, מפחידים אותם, וגורמים לתלות הכלכלית להיות אפילו עוד יותר בולטת, ומראים להם כמה דברים יש להם להפסיד, כמה דברים יש להם להפסיד שהם עבדו כל החיים קשה כדי להגיע למצב שהם כביכול שורדים את היום. הרי אנחנו הרי אנחנו נמצאים בעולם שהוא דרוויניזם חברתי. החזק שורד. ואם אתה לא שורד, אז זו בעיה שלך. זו לא בעיה של המנגנון עצמו. אז גרמו לנו להפנים טוב מאוד את הפחד, וגרמו לנו למשטר את עצמנו לבד. זאת אומרת, לחשוב במונחים של פחד, של פיקוח, של רגולציה. אני מאוד, אני חסידה של מישל פוקו, אז אפשר כבר לדמיין על כמה כוח הוא ממשטר. וברמה הזאת להפנים את העובדה שאנחנו משוללים כל סוכנות, אין לנו סוכנות על החיים, וגם אנחנו לא אקטיביים. אז הפעם אנחנו צריכים לשתוק ולא לעשות כלום. וזה מה שהוביל אותי לאחרונה, לחשוב לאחר חודשיים, זאת אומרת, עד שעברו חודשיים, חשבתי של להתחיל לעשות שביתת רעב. שכאן זה היה מעין משהו של לעורר ולחשוב בצורה של אני מפחדת לפחד, ואני לא רוצה להיכנע לפחד. כאילו, שותקים עד מתי השתיקה הזאת, זה עלה לי ביוקר, ואני לא רוצה עוד כמה שנים להגיד שזה קרה, ואני שתקתי, והשתיקו אותי, ולהיכנע לפחד. עכשיו, אנחנו, מבחינתי, זה אף פעם לא הייתה דמוקרטיה, אז הדיקטטורה מאוד מאוד מוכרת, אבל אני גם מאוד מושפעת מכל מיני דברים של ספרות האח הגדול. ואני כן יודעת שהפחד ממשטר, והוא אמיתי, ואני לא מצנזרת אותו. אבל אני גם תוהה איך אנחנו יכולים לשחק ומה דרכי הפעולה שלנו בתוך מרחב נתון כזה, שבו מדכאים אותנו ובו גורמים לנו להבין טוב מאוד מתי, אם בכלל להעז לעשות משהו או לחשוב. כל הפגנה שמאורגנת ישר מדכאים אותה, או לא, לא, או, כאילו זה גם מדכאים וגם עוצרים בצורה פראית. ודואגים לנו טוב מאוד להבין שלא כדאי, לא כדאי לעשות כלום. והנה, לוקחים מקרה מסוים של מישהו מוכר עם פרופיל גבוה באקטיביזם, עוצרים אותו ומראים למען יראו ויראו. כלומר, זה כדי שאנשים אחרים ילמדו. וכאן השביתה הזאת באה, שהתקיימה בעצם ב-25 בדצמבר, כדי לנסות לשבור את מעגל הפחד הזה, ולנסות לאתגר את הפחד הזה, כי אני לא רוצה להרגיש שאני צריכה לשתוק, כי אני לא רוצה להרגיש שאני חיה בעולם שהסוכנות שלי היא אף פעם לא בידי, ואין לי שליטה כלום על כלום. וזה משהו מאוד מאוד מתסכל, כי אם זה מתחיל בדברים כאלה, אני לא יודעת איך זה יסתיים, ועוד יותר. כשרואים את זה מהצד ומקום מסוים גורם לך להבין שאתה עד למשהו כל כך קריטי וכל כך פראי, ואין לנו שום יכולת לעשות כלום, אז אנחנו נשברים, ואז אנחנו מבינים שאולי איבדנו תקווה, ואיבדנו באמת רצון לראות איך האנושות הזאת מתפתחת. כי לגרום למישהו להבין שהוא חסר תועלת וחסר אונים ואומלל, זה בעייתי, ואני לא רוצה להיות עדה למקום כזה.
אני חושבת שאני אסיים כאן כדי לא להכביר במילים יותר, אבל כן. فشكرا ששמעתם. שלום יערה, תודה רבה רבה יערה שהצטרפת אלינו. אני אשתמש במילים שלך כמקפצה להמשיך ולהגיד לכולנו שאנחנו לא יכולות לשתוק כשהנכבה מתעצמת לנגד עינינו, כשקורה ג'נוסייד כמו שאמרת כמה עשרות קילומטרים מאיפה שאנחנו יושבות ויושבים, ואנחנו חייבות להמשיך לדבר ולצעוק, ואנחנו נעשה את זה. למי שנמצאות כאן בפלסטין, בתוך תחומי מדינת ישראל, ובעיקר ליהודיות ויהודים, בשבת הזאת, כלומר מחרתיים, תהיה בחיפה הפגנה בהובלת קואליציה גדולה של הרבה מאוד ארגונים, שותפות השלום, גם אנחנו חלק ממנה, אתן מוזמנות להצטרף גם להפגנות שקורות בתל אביב, ולמצוא את הדרך להרים את הקול שלנו נגד הזוועות האלה. וגם למי שלא נמצאות כאן, אני יודעת שרובכם כבר מעורבים, כל אחת במקום שהיא נמצאת. זה, אני חושבת, קרן אור מאוד גדולה שאנחנו רואות הפגנות ענקיות בתמיכה בפלסטין בכל העולם. תמשיכו, אל תיתנו לאף אחד להגיד לכם שאתם אנטישמים או נגד יהודים. תזכרו שאתם עושים את זה גם בשבילנו. אני מדברת כיהודייה ישראלית כרגע, בשביל הסיכוי של כל מי שחי כאן יום אחד לחיות ביחד ובשלום ובמרחב שהוא חופשי ושוויוני לכולם. אז תודה רבה לכם מאוד שהקשבתם עד עכשיו. צר לי שלא נשאר לנו זמן לשאלות, קצת חרגנו מהזמן, אבל אנחנו ניפגש שוב בקרוב. תמשיכו לעקוב אחרינו בזוכרות.org ואחרי הניוזלטר שלנו, תבואו בפעמים הבאות. אתם תקבלו מייל עוקב על הוובינר הזה, ותוכלו גם להשיב לו אם יש לכם עוד שאלות וליצור קשר עם עומר. אני רוצה להגיד תודה גדולה גדולה לעומר על סיור המרתק הזה ביפה לפני ואחרי הנכבה. תודה שוב ליארה, תודה לדידי המתרגמת הנהדרת שלנו, ולמאיה שארגנה פה מאחורי הקלעים, לכל הצוות של זוכרות. תודה רבה לכם, ונפגש בפלסטין החופשית יום אחד, שיהיה ערב טוב. תודה. תודה.